כתבנו אסף זגריזק עם מנכ"ל משרד החינוך. בוקר טוב לכם מחדר המצב במשרד החינוך. כאן נערכים בכירי משרד החינוך לפתיחת שנת הלימודים. פתיחה, צריך לומר, שנעשית השנה כסדרה במועדה. אמנם יש כמה אירועים חריגים, אבל הם באמת בשוליים. אנחנו מיד נפרט עליהם בהרחבה. בינתיים איתנו נמצא יגאל סלוביק, מנכ"ל משרד החינוך. בוקר טוב, אדוני. בוקר אור. איך התחושות הבוקר? אני בהחלט נרגש, אני חושב שזו חגיגה גדולה, כ2,250,000 תלמידים יגיעו היום לבית הספר, יש לנו עוד 250,000 תלמידים שיאלצו ללמוד או בלמידה מכוונת או בגלל שאומתים או תלמידים שנמצאים בבידוד, גם להם אנחנו ניתן את הפתרונות והמענים הנדרשים, אבל בסך הכל אני חושב שזו חגיגה גדולה לעם ישראל, להורים, למורים, לגננות ולתלמידים כולם. יש לכם חששות עם פתיחת שנת הלימודים הזו? אני חושב שחששות זאת לא המילה הנכונה, אבל אנחנו בהחלט עם יד על הדופק על מנת לראות איכן יש לנו פערים, איפה יש לנו בעיות, על מנת שנוכל לתת להם מענים במהירות ולטפל בכל מה שנדרש. אתה באמת מאמין שההורים יבצעו כנדרש את הבדיקות הביתיות? מהנתונים שאנחנו מקבלים לפחות עד הבוקר, ההורים אכן מבצעים את הנתונים. אנחנו שמענו הבוקר על הכפר אום-בטין בפזורה הבדואית, שבגין בדיקות האנטיגן נמצאו בו 27 תלמידים מאומתים. מחוז דרום מבצע הערכת מצב על המשך הפעילות הנדרשת באום בטין. אנחנו מקבלים את אותן תגובות גם ממקומות אחרים. אנחנו נדע, אני מניח, בשעות הקרובות הרבה יותר טוב, עם הרבה יותר נתונים על המבצע הזה. מה לגבי מורים לא מחוסנים או כאלה שלא יעשו בעצמם את הבדיקות? אתם יודעים כמה הם? מדובר בתופעה? כמו ששמעתם באחת המצב שאנחנו פה בבוקר, המחוזות ערוכים ונתנו פתרונות למקומות שבהם צוותי הוראה סירבו להתחסן ולהיבדק. יש לנו בית ספר אחד ברחובות עם 70 תלמידים שבו צוות ההוראה מסרב להתחסן ולהיבדק. ראש העיר החליט על סגירה של המוסד, לתלמידים ניתנו הפתרונות. אני חושב שבסופו של דבר אנחנו לא עם מספרים גדולים באירוע הזה. אנחנו נעבור את ספטמבר בשלום להערכתך עם מערכת החינוך ונתוני התחלואה בארץ? אינני נביא, אבל אם לא היינו חושבים שנעבור את ספטמבר בשלום, אני חושב שלא היינו נמצאים כמה היום. אני סומך ובטוח במנהלים שלי ובמנהלים של מערכת החינוך, במורים, בגננות. אני גם סומך על ההורים, אני סומך על התלמידים. כולנו פה במאמץ אחד על מנת להמשיך ולקיים למידה רציפה, ואני חושב שכולם מגלים את האחריות והנדרשת על מנת שזה אכן יקרה. באמת שאלה אחרונה, ככה דוחקים בנו, יש לך עוד לוח זמנים עמוס היום. מה תעשו אם מורה יגיע לבית הספר בלי בדיקה, יסרב, תרחיקו אותו? מורה שיגיע בלי בדיקה לבית הספר לא מקיים את ההוראות ואת הנחיות ולא מקיים את הנחיות הממשלה. אסור לו להגיע לבית הספר ואסור לו להיכנס לבית הספר. בכל מקום שבו יהיה לנו כזה אירוע, אנחנו נדע לטפל בו בהתאם לאירוע עצמו ובהתאם למורה. תודה רבה לך, אדוני. תודה רבה. כן, אז שמענו כאן את הדברים של מנכ״ל משרד החינוך, יגאל סלוביק. אנחנו נמשיך ונעביר מכאן את הדיווחים הבוקר מחדר המצב של משרד החינוך, ונעקוב באמת אחר פתיחת שנת הלימודים הזו, שהיא נפתחת אמנם כסדרה, אך תחת חששות לא מעטים בהתחשב בגל התחלואה הזה בקורונה. אוקיי, אסף זגריזק, תודה רבה.